יצא לאור ספר חדש, פסקי ראייה, ולצערנו אין כל כך התעניינות בספר בקרב לומדי בית מדרשנו. וכן כשיצא פסקי רבינו, לא רבים התעניינו. האם יש חשיבות ומה היא ללמוד ולהכיר את משנתה המלכתית והלמדנית של רבותינו מרן הרב קוק ורבינו הרב צודה, וכן ללמוד ספרים עוסקים בכך כגון טוב רואי, פסקי הראייה, פסקי רבי נשיא. טוב רואי זה חלק גמרא, חלק אגדות הש"ס, או שמא אין לזה כל חשיבות. וזה עבורנו ככל ספרי האחרונים, שם ים שאין לו סוף. הנושא מתחלק לכמה חלקים. קודם כל צריך לדעת שתלמיד חכם, לפני שהוא גדול בענייני אמונה, הוא גדול בענייני גמרא. זה הבסיס לכל. אם לא לומדים גמרא היטב, איפה הצ'ופצ'יק שלנו? אם לא לומדים גמרא, הכל משתבש. כל ענייני אמונה משובשים. קודם צריך לדעת מה טוב ומה רע, מה מותר ומה אסור. על יסוד זה לומדים רעיונות גדולים, נשגבים ועמוקים. כל גדולי האמונה בעם ישראל היו למדנים גדולים ופוסקים גדולים. על הרמב״ם לא נדבר, כולם יודעים. על רבי יוסף קארו, בעל ספר מגיד מישרים, לא נדבר. רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, יש לו בירורים מאוד עמוקים ומסובכים בסוגיות של קו התאריך ועוד. הרלב"ג יש לו, היה רב, אב בית דין, ויש לו פסקים שמובאים בכסף משנה. המהר"ל יש לו חידושים על הש"ס, וגם בספרי אמונה יש בירורים הלכתיים עמוקים על נרות חנוכה, על הלכות אבלות וכולו. גם הוא היה אב בית דין ורב של קהילה, וגם תיקן הרבה תקנות. הבסיס של הכל זה ההלכה והגמרא. בשביל לומדי ישיבה הגמרא, בשביל יהודים פשוטים שלא לומדים גמרא, הלכה. חפץ חיים בהקדמה לחלק ג' הוא אפילו קיצוני, אומר, לפני שאתה לא יודע כל הלכות שבת, אל תלמד דברים אחרים, אחרי אתה תחלל לשבת. למה קיצוני? כי יש הלכות שבת שאנחנו לא צריכים. הם לא מציאותיים בימינו. אבל הלכות שבת שאנחנו צריכים, נו ודאי שצריך ללמוד. אחרת אדם לא יכול למלא חובתו כלפי הקדוש ברוך הוא, והוא מלא עבירות. ולכן לימוד גמרא הוא לומד קודם ללימוד אמונה. אין הכוונה שאדם לא יודע אם יש אלוהים או אין אלוהים. ודאי, גם ילד לומד אמונה.
גם נער לומד אמונה. אבל כשמתחיל ללמוד בישיבה, גם ישיבה קטנה, רוב היום לומדים גמרא, לדעת מה טוב ומה רע. על יסוד זה לימוד אמונה. וגם רבינו הרב צעודה, קודם הוא ערך ספרי גמרא של הרב קוק. משפט כהן, דעת כהן, עזרת כהן. ואחר כך הוא ערך את ספרי אמונה. כי זה קודם לכל. תלמיד חכם זה למדן בגמרא. מי שלא למדן בגמרא והוא הוגה, הוא יכול לומר הרבה דברים לא נכונים. עוד פעם, זה נכון שיש תלמידי חכמים שלא נותנים שיעורים בגמרא או בהלכה או לא כותבים פסקי הלכה. זה משהו אחר. זה לא אומר שהם לא יודעים. הרב צבי טאו, הוא לא נותן שיעורים בגמרא ובהלכה. אבל אני שמעתי ממנו, כשהייתי בשיעור ב', שיעורי גמרא מאוד מאוד חריפים. כגון בסוגיה תוקפו כהן, הביא כל השיטות, את ההבדלים ביניהם. גם הרב צעודה היה מלמד גמרא. בסוף הוא ראה שללמד גמרא יש מי שמלמד, אז הוא ילמד אמונה. וגם הרב צבי טאו ראה שיש שמלמדים גמרא, אז הוא ילמד אמונה. גם הרב גרינוולד, הוא לימד גמרא הרבה שנים. הנה, הוא לא מכחיש. אחר כך הוא ראה, זה חשוב ללמד אמונה. אבל זה לא אומר שמי שמלמד אמונה הוא לא יודע גמרא והוא לא יודע את כל ההלכות וכן הלאה וכן הלאה. זה היסוד. וגם בשביל יהודי פשוט, היסוד זה הלכה. לדעת מה טוב ומה רע. הוא יכול, אומר רבינו אברהם בן הרמב״ם, בפרק הראשון של ספרו, מגיד המספיק לעובדי השם, שיש חובות שכוללות את כולם, זה הלכות, יש אדם, הוא חסיד וכו', אבל אדם יכול להתחסד כל חייו, לצום 10 שנים לשם שמיים, ופעם אחת הוא יאכל משהו גנוב, זה מוחק לו את הכל, כי הוא לא יודע הלכה. אז זה יסוד הכל. כמובן, הנוצרים לא חשבו ככה, הרפורמים לא חשבו ככה, הליברלים לא חשבו ככה, אבל זה ככה. פעם רב רפורמי אמר לרב נפתלי הרץ, לרב, לאחד מהרבנים החרדים בגרמניה, שכחתי מי, אנחנו יהודי רוח, גייסט יודן, אתם יהודי בטן, באוך יודן, כי אתם עוסקים בכשרות, זה כשר, זה כשר, אנחנו גייסט יודן. אמר לו הרב דוד צבי הופמן, לא ידעתי שאתם לא אוכלים. אם אתם אוכלים, צריך לאכול כשר. זה לא מספיק להיות גייסט יהודי, או בדרום גרמניה גייסט יהודי. בקיצור, זה יסוד הכל. עכשיו, אחרי שאמרנו זאת, השאלה היא, יש הרבה ספרים על הגמרא וגם על ההלכה. האם צריך דווקא הספרים האלה? לא חייבים. עשה לך רב אחד,
שזה לא חובה. מותר לאדם שיהיו לו כמה רבנים. אומנם כתוב ברכי אבות תעשה לאחריו, אבל זה מידת חסידות. מותר לאדם כמה רבנים, מרב אחד הוא למד גמרא, אחד הלכה, אחד אמונה. כי כתוב בשולחן ערוך, שתלמיד שמורה הלכה בפני רבו, חמור מאוד, הוא צריך, לפני שהוא מקים ישיבה, זה לא שהוא פה בחדר ושואלים אותו מה שכחתי יעלה ויבוא, מקים ישיבה, צריך לבקש רשות מכל רבותיו המובהקים. כי גם מי שלמד ממנו שתי אותיות, זה רבו. כמו דוד שלמד הכי טוב לשני דברים, קרא לו רבו. אבל לבקש רשות להקים ישיבה, רבו מובהק. מה זה רבו מובהק? למד ממנו רוב חוכמתו. אז זה בעיה מתמטית. איך יכול להיות כמה רבנים שלמד מכל אחד רוב חוכמתו? כך אומר השולחן ערוך. הוא מסביר השאר, רב אחד רוב חוכמתו בגמרא, רוב חוכמתו בהגדה, רוב חוכמתו בהלכה, רוב חוכמתו בחומש, וכן הלאה. אם כן, אתה רואה שמותר שיהיו לאדם כמה רבנים מובהקים. אבל יש בכל זאת עצה, עשה לך רב אחד. למה? כתוב באבות דרבי נתן, כי זה דומה לבן אדם שיש לו הרבה שדות. אז כל היום הוא מסתובב בין השדות עם הג'יפ. פה פותח ברזים, פה משקה, פה, קיצור. המכונה קיבוצניק. יש אדם יש לו כל השדות על יד הבית, המכונה מושבניק. צריך לשלוח ירקות מאחורי הבית. צריך לפתוח השקעה דרך החלון. וכן הלאה. ויש לו כל טוב על יד הבית. מי שלומד מהרבה רבנים, כל רב אומר לו רב דבר אחר. ולפעמים יש סתירות. זה תורה, זה תורה, זה תורה. אבל יש חילוקים. אז הוא יוצא מבולבל. מי שיש לו רב אחד, אומר רב את רבי נתן, טעם שאומר לו במקרא, הוא אומר לו במשנה, הוא אומר לו בגמרא, הוא אומר לו בהלכה. אומר במדרש, ונמצא מלא כל טוב. אמנם יש אומרים שצריך להעשיר. זה נכון. אבל להעשיר זה אחרי שיש לך כסף. כמו שכתוב בגמרא, שהרב אמר, אני לא יודע אם לומר לכם או לא, טוב אני אגיד, כל הלומד מרב אחד, אני רואה סימן ברכה. קמו והלכו. הלכו לרב אחר. אמר, מה קרה? הוא אמר, לא, זה לסברות, אחר כך, אבל לגרסה, צריך רב אחד. כלומר, בראשית הלימוד, זה טוב רב אחד, כדי שיהיה לו שיטה. אחרי שהוא יש לו שיטה, הוא מעשיר מפה, מעשיר משם. זה נקרא להשאיר, אבל לא שהוא עני. העני לא בעיה שלא להשאיר, הבעיה שלא מה לאכול. אז הרב קוק, או כל רב, זה אותה שיטה. אותה שיטה בגמרא, ואותה שיטה באמונה. הדברים מחוברים ומקושרים. לא שפוסקים הלכה על פי אמונה, ופוסקים אמונה על פי הלכה. אבל יש חלונות פתוחים. יש דרך איך הרב קוק למד גמרא. יש דרכים אחרות. היה מדובר בתקופה מסוימת שרב שמעון שקופ יהיה ראש ישיבת מרכז הרב. כי הרב קוק לא היה לו זמן להיות ראש ישיבה. היה עסוק בירושלים. בסוף אמר לו, השיטה איך הוא לומד גמרא, זה לא השיטה שלנו. ואפילו בישיבת וולוז'ין, שיטת רב חיים מבריסק, זה לא שיטת הנציב מוולוז'ין, זה שיטה אחרת. הרב קוק לא למד לפי שיטת רב חיים מבריסק, הוא למד לפי שיטת רב הנציב מוולוז'ין,
שהוא אמר, זה שיטת הגרא. הגרא זה עומק הפשט. פעם הביאו לגרא את הספר שרב נתן אבישיץ, דרוש. מה? ירד דבש. לא, לא, זה דרושים. לא, על הגמרא. מה? אורים ותומים. תוך שתי דקות דפדף כל הספר. אמרו לו, יש פה פלפולים עמוקים. הוא אמר, גם אני יודע. ומיד התחיל להתפלפל פלפולים עמוקים ודירים במהירות עצומה. אבל זו לא הייתה שיטה שלו. זה שיטת ירוד, שיטת אורים ותומים. לא שיטת הגאון מווילנה. יש שיטות שונות, וזה קשור גם לענייני אמונה. לכן, חשוב ללמוד טוב רואי את הסוגיות של גמרא, של הרב קוק. זה עוזר גם להבין ענייני אמונה של הרב קוק, וגם פסקי הרב קוק, שיטת הפסיקה של הרב קוק. יש שיטות שונות של פסיקה. יש חכמי ליטא, יש חכמי הונגריה, זה לא אותה שיטה. ויש הפוסקים הספרדים, יש הבן איש חי, יש הרבי יוסף. זה לא אותה שיטת פסיקה. הכל תורה, הכל קדושה, הכל עליון, הכל קדוש. אבל זה לא אותו דבר. וזה קשור גם לעולם הרוחני. אז כמובן יש אומרים, אסור ללמוד הלכה מרב לא ציוני. זה כאלה שיוך לנושא. אם הרב לא ציוני אומר לו ללכת לצבא, ודאי נלך לצבא. אבל מה זה קשור למזלג וסכין? כתבתי בזמן מה. דוגמאות, אנשים טענו שהרב קוק יש לו הלכה ציונית. זה שטויות והבלים. בגלל שהוא אהב את ארץ ישראל, את עם ישראל. אז זה השפיע על הפסקים שלו. מה זה כבר פסקים? פסקים פוסקים על פי גמרא, ולא על פי אהבה. אז זה לא נכון. אפשר ללמוד כל ההלכות מכל מי שרוצים. אבל בוודאי שהפסקים של הרב קוק הרבה הם קשורים לשיטתו הרוחנית. לשיטתו הרוחנית לפסקים. אמרנו, להרבה וסור. זה שני חדרים. אבל מותר שתהיה דלת שמחברת. וגם שיטת הרמב״ם במורה נבוכים ושיטת הרמב״ם במשנה תורה, זה לא מנותק אחד מהשני. עוד לא נכתב ספר על הדבר הזה, כי זה עצלן שם על הבימה, הוא עוד לא כתב על זה. איי, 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 איי. טוב, אסור להליב בן אדם ברבים, זה לא אלבון, זה להפך. רואים ששיטת הרמב״ם, שהוא הולך במשנה תורה, הוא מתרחק מפלפולים, וגם מורה נבוכים מתרחק מפלפולים. יש מאמר של הרב קוק, מאמר הראי"ה, שני בתי אב בישראל, השיטה הביקורתית של הרמב״ם. השיטה הפלפולית של התוספות. זה לא אותה שיטה. הרמב״ם לא נכנס לפלפולים. יש מחלוקת, חותך, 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 חותך. וגם במשחרי נבוכים זה ככה. הכל ברור, הכל בהיר. זה אותו מבט שיש פה ושיש פה. וגם בפירוש המשניות שהוא כתב בצעירותו. טוב, בצעירותו הוא היה יותר חכם מכל הישיבות של היום, כולם בכיס אחד, אבל צירות. ולכן, זה חשוב. ללמוד טוב רואי על המסכת. וזה טוב ללמוד פסקי הראייה. לראות את הפסקים שלו. גם אנחנו התחלנו לכתוב ספר פסקי הראייה לפני הספר הזה. הוא יצא אחרי הספר הזה, שהוא הרבה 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 יותר רחב. בסדר, לא סותר. שיצאו 10 ספרים, פסקי הראייה.
מאה. וגם הרב ציודה, הוא נמנע מלפסוק. הוא לא רצה לפסוק, הוא יחינך. צריך לשאול רבנים. תשאלו רבנים בירושלים, הרב שיח פרנק. תשאלו רבנים בישיבה, הוא לא רצה לפסוק. אבל הוא ידע את הפסקים. הוא לא רצה לפסוק, לפסוק, להתרגל, להתחנך. זה רבנים. אבל לפעמים הוא כן פסק. אגב, פה, שם, בחולו, הוא כן פסק. הוא פסק האם מותר לשים תמונה של רב בבית המדרש. קדימה לא. אחורה כן. בבית המדרש כן, בבית הכנסת לא. זה בספר, נתיבות ישראל חלק בית. יש עוד פסקים. בדרך אגב יש עוד פסקים. יום אחד שאלתי אותו, אדם, הוא חולה נפש, והמוסד זה לא כל כך קשה. מה עדים? הוא אמר, נדמה לי שיש על זה נודע ביהודה. לא נדמה לו, הוא יודע שיש נודע ביהודה, בדיוק על השאלה הזאת. אבל הוא לא רצה להיות פוסק הלכות. גם הגאון מווילנה, לא רצה לפסוק בווילנה. הוא אמר, יש רב של ווילנה. איש הבא עם הרב. הוא אמר, רציתי ללכי לרב של ווילנה. הילדים שלי בוכים, אני ממהרת, בכתה. טוב, נכנע. פסק שזה קשר. ירדה במדרגות, מעדה נשפך המרק. אמר לה, אמרתי לה. זה, הוא לא רצה לפסוק. יש בשביל זה מרא דאתרא, נקודה. יכול להיות חכמים יותר גדולים מהמרא דאתרא, אבל הוא המרא דאתרא, נקודה. אבל לפעמים הוא פסק. בהלכות ציבור. או, זה הוא פסק הרבה. זה משהו אחר, הלכות ציבור. מצווה ללכת לצבא. מותר למסור שטחים לאויב. זה הוא פסק הרבה. פעם רב אחד אמר משהו, אז הוא אמר לרב בדיחי, מה הוא חושב שהוא? הוא חושב שהוא המדריך, המנהיג של כלל ישראל. אני המנהיג של כלל ישראל. זה לא גאווה. טוב לדעת. אגב, גם הרב קוק אמר לו. הרי כתוב בגמרא סוכה, כ"ו. אמר רבי שמעון בר יוחאי, ראיתי בני עלייה ומועטים. זה בדור התנאים. אם יש אחד, זה אני. אם יש שניים, לא, אם יש מאה, זה אני ובני. אם יש עשרה, זה אני ובני. אם יש שניים, זה אני ובני. גאווה. תשובה הלכתית במוסר אביך, זה לא גאווה. כי אנשים רגילים לומר שכל הרבנים אותו דבר. לא נכון. לא כל הרבנים אותו דבר. לא חרבה ירושלים מפני שישבו קטן וגדול. לכן הוא חייב לומר את זה. אז יש תשובה הלכתית שם. הרב ציודה אומר בספר אור לנתיבתי, אני כותב פה כמה חידושים קטנים וזה, ואני כותב אותם בסוף המחברות של אבא ז"ל. כי הוא אמר לי, הוא עודד אותי לכתוב, ואמר לי, אני ובני. כלומר, גם בדורו של הרב קוק והרב ציודה, בני עלייה מועטים. בני עלייה כמו הרב קוק, כמו הרב ציודה. ואם יש שניים, זה הם. אז אנחנו מכבדים את כל הרבנים היום, ובוודאי כל התנאים. אבל יש מדרגות. גם רבי שמעון אמר, תלמדו ממני, כי מידותיי תחומות מידותיו של רבי עקיבא. רבי עקיבא היה גדול הדור, ואני התרומה שלו. לכן, בהלכות ציבור הוא כתב הרבה פסקים. אבל זה לא בספר פסקי הרב ציודה, כי זה רק על אור החיים. רק אריאל, חלקים אחרים.
הלכות ציבור. כן, רוצה לשאול. מי בימינו הרבנים של כלל ישראל? מי? מי בימינו הרבנים של כלל ישראל? הרב קוק. מי היום רמב״ם? רמב״ם. אין מישהו כמו הרמב״ם היום? לא. ממשה עד משה לא קם כמשה. הרמב״ם הוא עדיין שווה היום. גם במשנה תורה וגם מורה נבוכים. מי רבי יוסף קארו של היום? יש אמרו, כל אשר יאמר לכם יוסף, תשמעו בקולו. רבי יוסף קארו ורבי יוסף עובדיה. בסדר, גם הרבי יוסף יודע שהוא פחות מרבי יוסף קארו. אין לנו. אז בספר, בנתיבות ישראל, הרב סיודה כותב שהרב קוק הוא לא גדול הדור, גדול הדור, מורה הדורות. יש אחד הוא מורה הרבה דורות. לא קם מישהו כמו הרב קוק. הוא הרב ציודה זה אותו דבר. הרב קוק והרב ציודה, האב והבן, אותו דבר. לא קם. כל מה שאנחנו יכולים לעשות זה ללמוד את דבריהם. לשבור את הראש, להבין את דבריהם. אבל לא קם כמו אותם. גם לא קם כמו הגאון מווילנה. לא קם. היה פה הרב אשר וייס. אמרתי שאני מברך רק על מישהו הגאון מווילנה. מקווה שהוא לא נעלם. בוודאי שהוא לא נעלם. זה לא. לא קם כמו הגאון מווילנה. תשאל חסידי חב"ד. הם יגידו לך, לא קם כמו בלטניה. תשאל חסידי ברסלב. לא קם כמו רבי נחמן. לא, צריך רבי נחמן. אז יש תלמידי רבי נחמן וכן הלאה. אז אין לנו. אז אנחנו תלמידיו. וזה גם היה ככה בזמן התנאים. שעיין רש"י, מסרת נידה, דף ח' למטה או דף ז' למטה, שהתנאים הראשונים, כל תנא למד דברי רבו, וזהו. כי אם הוא לא ילמד דברי רבו, דברי רבו ילכו לאיבוד. לא ידעו כבר מה הוא אמר, ומה הסברה שלו, ומה הוא רצה לומר. ולכן הוא היה, תפקידו היה, להמשיך דברי רבו. זה הכל. אז אנחנו תלמידים של הרב קוק. אם אנחנו לא ילמד את הרב קוק, זה ילך לאיבוד. גם את ה... ספרי אמונה, גם ספרי הלכה, גם זה ילך לאיבוד. אבל יש עוד רבנים ענקים, אחרים יטפלו בזה. פעם היה תלמיד בישיבה שאמר, הרב קוק היה רב גדול, והיו עוד רבנים גדולים. הרב ציודה פתח את ארון הקודש, ואמר, מי שאומר את זה, צריך לעזוב את הישיבה, כי הוא גנב. ואסור ללמוד עם גנב. כי מי שתורם כסף לישיבת מרכז הרב, זה בשביל הרב קוק. ואם הוא אומר דברים כאלה, הוא לא הרב קוק, אז הוא אוכל בגניבה. אסור ללמוד עם גנב חברותא, החוצה. תקיף מאוד. זה לא אומר שרבנים אחרים הם לא חשובים, אבל אנחנו לא שליחים שלהם. אנחנו שלוחים של הרב קוק. וצריך עוד הרבה מאוד שליחות. כי לפעמים לוקח הרבה זמן. המהר"ל בזמנו, לא למדו מהר"ל, לא הבינו מה הוא רוצה מהחיים של אנשים. שאומר יעקב הוא פנימי, כי יעקב הוא נסתר. וכל נסתר הוא פנימי, וכל פנימי הוא נסתר. כי יעקב הוא באמצע, וכל באמצע הוא נסתר. וכל באמצע הוא פנימי. מה, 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 מה. לא הבינו מה הוא אומר. לקח 400 שנה עד שהבנו מה הוא אומר. אז לפעמים לוקח זמן עד שמבינים. לכן זה חשוב ללמוד פסקי הרב ציודה, לא חייבים הכל בבת אחת, כל יום קצת וכולו. ופסקי הרב קוק, וגם טוב רואי איך הרב קוק לומד גמרא. שזה עומק הפשט.
לפי שיטת הגאון מווילנה, על השיטת של רב חיים מבריסק. יש שאמרו, זה פילוסופיה. לא בזלזול, אלא לומר, זה סברות. תמיד יש איזון בין הסברות ומה שכתוב. אז יש שטענו שאצלו הסברות קצת יותר מדי. איך אמרו בדיחה בישיבות, בהתחלת בבא קמא, אונס, מפתה ומוציא שם רע, אמרו. אונס זה רב חיים מבריסק. הוא אונס אותך. מפתה זה אור שמח. ומוציא שם רע זה הרוגצ'ובי. כי הוא מוחק את הכל, כל הסברות. הוא אונס. היה פה, ישב תמיד רב יוסף סולובייצ'יק. ולפעמים הייתי נותן שיעור פה, הוא נתן שיעור פה, אבל הוא שמע מה שאני אומר. לפעמים הייתי אומר שהסברה של חיים מבריסק פה היא קשה. בסוף הוא אומר לו, בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה. והתחיל, איך קוראים לזה, לקדוח לי במוח. עד שבסוף, נכון, נכון, הוא צודק. אונס. ואני יכול להתבקר עם תלמיד חכם. אז יש אחד שיותר, והאור שמח, מפתה, מסביר לאט, והרוג הצ'בי, מוחק. זה שיטות שונות, כן. כן, כן. רב צודה לא פסק, אמרתי למה. כי יש מרא דאתרא. לא, הוא אמר, תשאל את המרא דאתרא. לכן הוא לא פסק. אבל הוא ידע הלכה. לא כל מי שיודע הלכה פוסק. לא בגלל שהוא לא פוסק, הוא לא יודע הלכה. מה זה קשור? ובגלל שאני כתבתי 20 ספרי הלכה, והרב דוד כהן כתב אפס, אז הוא לא יודע הלכה, כי הוא לא כתב. אני אתרום לו עיפרון על חשבוני. זה לא קשור. אדם יכול להיות גאון בהלכה. הוא לא פוסק. הנה העיפרון הזה. מרכז מוסדות רוז'ין בויאן בארץ הקודש. מותר לכתוב עם עיפרון כזה? עוד צריך מרכז הרב. טוב. עד כאן היום. נרגש גרים.